אז בואו נארוז ציוד לטיול סנפלין, כדי שיהיה לנו באמת כל הציוד, שיהיה לנו רחב, מסודר כמו שצריך. קודם כל זה תיק טוב שאפשר בעצם לטייל איתו עם ראש, שאפשר לסגור למעלה ובעצם ככה להוסיף חבלים ממעלה, למעלה, מעל התיק. אזור שאפשר לתלות עליו את הקסדה ואת כל הציוד הזה. תא עליון לכל הפקלאות הרלוונטיות, אם זה מתן היד, פלאפון, כמובן יוצאים עם פלאפון עם בטריה מלאה, פנס ראש, מספרי טלפון של כל יחידות החילוץ, אם יש צורך, ושמיכת מילוט זמינה. אם חס וחלילה נתקענו בלילה, זה מהבחינה הזאת. נתקדם הלאה לתוך התיק. אני מאוד אוהב שיש לי בתיק עצמו רצועות ופרוסיקים עודפים. אני מחזיק שתי רצועות 80, שתי רצועות 60 ושתי רצועות 120 בתיק, לפעמים גם על הרתמה, תלוי בעצם אם אני צריך אותם או לא. בגלישה עצמאית לרוב לא צריך רצועות, נשתמש בהם רק לפי הצורך. השלב הבא שלי זה חבלים. נכניס את אחד החבלים לתוך התיק כדי שרוב המסה תהיה בתחתית התיק. אחרי זה אני בעצם אקח את בקבוקי המים שלי ואכניס אותם פנימה. כמובן אני אקח בקבוקי מים בכמות מספקת. בעונות החורף 3 ליטר לאדם, קיץ תעלו למעלה, אפשר גם 6 ליטר, תלוי בעצם בטיול כמה הוא ארוך, לפי זה לחשב כמויות של מים, לא לצאת עם קצת מים. תיק עזרה ראשונה, כמובן עם דגש על מקבים למינם, אם זה אומר תחבושות אלסטיות, משולשי קיבוע, כל הדברים האלה שהוא בפנים, פלסטרים, גז או תחבושות ופולידין, אם חס וחלילה נפצענו. אחד הדברים שאני מאוד אוהב להוסיף בתיק הזה זה לקופלסט, דבק, בעצם דבק רפואי. אם חס וחלילה קיבלתם קביעה, אפשר לשים גזה, לסגור עם לקופלסט, הוא מאוד עמיד, מאוד חזק, שומר עליכם. שמים גם את התיק עזרה ראשונה. שלב אחרי זה את הרתמה, היא בעצם מאובזרת בכל מה שצריך, זנב פרה, מכשירי חיכוך, זוג מכשירי חיכוך, סכין, כפפות, כל מה שאני צריך מסביב, יש לי על הרתמה הזאת. אז יש לנו את הרתמה, וחבל נוסף, כי אנחנו בסוף צריכים את החבל הנוסף הזה בשביל לטייל. יכול לסגור את התיק. ואנחנו בעצם מוכנים לטיול שכל הציוד עלינו. אפשר לצאת לדרך. וכמובן לא לשכוח פקל קפה, חיוך על הפנים, ושניפגש בשטח.